לאחר השישייה בלוקסמבורג, המשימה ברורה הערב הזה, ניצחון נוסף כדי שנהיה רלוונטיים בבית לקראת המשחק במרץ מול נבחרתה של פורטוגל. אבל עכשיו מליקסון מכניס את הכדור לרדי, ננסה להחזיר לו את זה. שוב מליקסון, אין פה נבדל, הזדמנות! וחבל, חבל, הזדמנות טובה מאוד כאן לחמד. מור את זה עם גול, עם מסירה, אני חושב שמסירה זה בדיוק, הוא לא הרים את הראש, הוא יצא לתת שמאלה, שני שחקנים חיכו שם לבד. רדי במיוחד במרכז. זווית, זווית לא טובה לביתה. ואז באיזה שפה מדבר המאמן הורס עם השחקנים שלו, גרמנית או צרפתית? גרמנית, וממש מתחילת המשחק הוא... רגע, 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 בואי נראה את הגול הזה. לישראל וכובש את השער וכובש חמד בדקה ה-13 של המשחק. חמד ממצבים כאלה לא מפתיע, למרות שהוא בועט כאן ברגל שמאל, שזה לא הרגל החזקה שלו, היא מספיק חזקה. נכון, והוא גם כבש ברגל שמאל גם בלוקסמבורג. הוא התאמן בלוקסמבורג. נכון, אבל הנה שוב סבלנות, מוצאים את הפרצה, טעות בהגנה אצל לוקסמבורג. תשמע, ככה אנחנו הולכים לשחק. לאט, לאט, הנה, תראה את הכדור. תנועה טובה של חמד, פנימה. אין נמדל. מהרן רדי עכשיו מגלגל את הכדור הזה טוב פנימה כדי לקבל אותו בחזרה. מגיע למסירה, מעלה את הכדור הזה. ו... עוד אחד. לא הולך. תומר חמד כמעט עם שער על הרונלדו. מהרן רדי מעלה את הכדור הזה. בן בסד מסדר. השוער הזה יש לו גם קצת מזל. כדור מצוין, כדור מצוין. הנגיחה של מורי לא הייתה מספיק מדויקת, אבל הוא עולה מצוין לכדור, ובינתיים אני רואה שגי בלז נפגע. ריבר סנטרו מקבל את הכדור עכשיו כדי להעלה התקפה. עולה את הכדור הזה, אין פה נבדל, והכדור הולך לתוך השער! הללויה! איזה גול! איזה גול! תשמע, צריך הרבה מזל, אבל שאתה טוב, אז יש מזל. והאימא של בן בסט יכולה להיות מאוד מרוצה. כן, הוא עשה את זה כמו גדול. איזה כדור הוא מעלה, כאשר כל נבחרת לוקסמבורג, עם הפרינטה החופשית שהייתה להם, בן בסט מקבל את הכדור הזה, ובנגיעה אחת מקפיץ אותו. ואדון ז'וקר שקיבל מחמאה לפני שתי דקות אוכל אותה בלי מלח. שמע, כמו גדול הוא עשה את זה בן בסט. טוב מליקסון עם הכדור הזה, כדור יפה מאוד. עכשיו לגבי יש המון זמן למצוא בן אדם, מוצא בן אדם, וכדור בפנים. והנה השני של תומר חמד. יופי של גול, יופי של התקפה. ותומר חמד עם מספר 2 לערב. תשמע, כל ההתקפה הייתה יפה. מליקסון מוצא בכדור מצוין את גבאי בשטח שיכול ללכת קדימה. גבאי חופשי לגמרי, מקביע כדור מצוין לפינה הקרובה, לשם מגיע, אתה יודע, כמעט בשכיבה תומר חמד. ותשמע, כבר כל כך הרבה דיברנו ושיבחנו את השניים האלה בקונטנט בצד, במיוחד תומר חמד. חמד ללא ספק הופך להיות המוציא לפועל, וזו טעות של אלברמן. דודו הוואט שולח יד כדי להדוף את זה לקרן. היה כדור חלש, אבל די מפתיע. טעות לא הבטנר הזה הוא אחד השחקנים היחידים שיודעים לעשות משהו עם הכדור, שחקנה של דוד לנג' שהיא קבוצת כדורגל, בוא נגיד, חלשה. דמות המכניס את הכדור וישראל כמעט סופג. ישראל כמעט סופגת מההתקפה היחידה של לוקסמבורג במשחק עד עכשיו. ניסו לקבל גול מהנבחרת הזו. תראה. כמה מהלכים יפים. תראה, יפה, מוץ'. מוץ' מוץ' מוץ'. מוציא את הכדור יפה גם לשחקן שלו. ודודו אוואט נעזר שם. שמונע שער, הכדור הזה הלך למסגרת ורצה להיכנס. ביקש להיכנס ואפילו התחנה. התקפה יפה מאוד של לוקסמבורג שחשפה שוב שעדיין מוקדם מאוד לברך על המוגמר בנושא ההגנה שלנו. זהו זה, 3-0 לישראל עם 2 של חמד.